ויגן פרנדלי היום נסומנים על קרוב ל... 4,000. קרוב ל-4,000 מוצרים. ולכן יש לנו כבר קשר עם החברות. ואנחנו מתכוונים לעלות שלב. ולבוא ולייעץ לחברות איך בצעדים מאוד מאוד פשוטים, הם יכולים להחליף רכיב קטן בתוך המתכון שלהם, ובסופו של דבר להפוך את המוצר לטבעוני ולפתוח לשוק של עוד 5% במדינת ישראל, שזה כן אחוז שמצדיק לעשות שינוי במתכון. אז הגענו היום לפוליבה, שזה אחד המפעלים הכי גדולים בארץ, ליצור תחליפים של מוצרים מהחי, תחליפי ביצים, תחליפי חלב. באנו לכאן עם כמה מהנדסי מזון שעובדים בחברות הכי גדולות במשק, שישבו ויקשיבו ויבינו מה אנחנו יכולים לעשות בשביל לגרום לכמה שיותר מוצרים להיות טבעונים. אנחנו מתכוונים לגשת ולהגיע לכל יצרן כזה בארץ, כולל יצרני חול שיכולים לשווק פה, ובעצם להתחיל לקבל ידע איך עושים את זה בצורה הכי מהירה, יעילה, שלא פוגעת בטעם, שמורידה את המחיר, שמעלה את האיכות של המוצר, ובעצם יש לחברה את כל הסיבות בעולם להפוך את המוצר שלה לטבעוני. תופס, המודעות עולה, אין מה לעשות. מתוך זה בא הביקוש. אם הוא בא לבית מאפה או אם הוא בא למסעדה, אז אתה רוצה לספק את הביקוש. ואנחנו אלה שמספקים את הפתרונות ליצרנים. החוכמה היא לא רק לתת כך תשתמש. החוכמה היא ללוות אותו ושיצא לו מוצר שהוא אוהב אותו והוא נמכר. זה האתגר. אז סיימנו את הפגישה הראשונה בפרויקט מהנדסי המזון. אני ממש מתרגש, נגיד לכם את האמת. ממש בהתחלה של הפרויקט, אבל יש לי תחושה שמכל הפרויקטים של הויגן אקטיב, זה הפרויקט שיעשה פה מהפכה. זה יעשה אימפקט הכי גדול. זה הפרויקט שיגרום פתאום במכה אחת למאות אלפי מוצרים להיות טבעונים, ופתאום אתה מסתובב בסופר, אתה הולך למאפיות, לכל מיני מחלקות, ופתאום הכל נהיה טבעוני. ועוגיות, ועוגות. אפילו בלי קשר, זה יותר זול. כל דבר, כל מוצר שהם הראו לנו, תחליף ביצה לעומת ביצה, תחליף חלב לעומת חלב, תמיד, כאילו, ההבדל הוא בעשרות אחוזים. זאת אומרת, אפילו אם הבן אדם לא מעניין אותו השוק הטבעוני, אתה רק תבוא אליו, תגיד לו, בוא, חביבי, אתה לא פוגע בטעם, אתה מוריד 30% מהעלות מוצר שלך, זה מטורף, בתחום הזה זה מטורף. אתה יודע מה לדעתי הרגע שהבנתי כמה פוטנציאל גדול? No. שאמרנו, אוקיי, אז יש את היתרון הזה, יתרון הזה, יתרון הזה ויתרון הזה. אז למה לא? אין שום חיסרון. למה אתם לא עושים את זה? למה כבר לא עושים את זה כולם? אז למה שלא כל המאפיות ישתמשו בזה? ואז הוא כזה אמר... מסורת. מסורת, הרגל. כן. מי שכן בודק את כל היתרונות, הוא מיד מחליף.